שלום לכולם, אני רוצה היום לדבר על מסור או כסברנה נטען שאנחנו מזכירים כאן. אנחנו לאט לאט עוברים לכל הכלי גינון בטעינה עם מצבר, בטריות וללא דלק. היתרונות של המסור הזה, א' כל שלא צריך להתעסק עם דלק, לא להרבב שמן עם דלק וכל מה שכרוך בזה. הדבר הנוסף שאפשר לעבוד איתו במקומות סגורים כמו מחסן. דבר נוסף זה שאין לו מנוע בעירה בפנים, זה מנוע חשמלי, הוא לא מתחמם וכל התקלות שלו. בוא נדבר טיפה על הבטריות והמטען. הבטריה היא רבת עוצמה, 36 וולט, כמו אופניים חשמליות, 4.2 אמפר. אפשר לבדוק אותה אם היא מלאה או ריקה. מטען מהיר, 10 דקות טעינה, אנחנו מטעינים כמעט 3/4 מהבטריה. המסור עצמו הוא כמו מסור בנזין, יש לו את אותה עוצמה כמו מסור בנזין. אתן לכם הדגמה קלה.